בסרטון הדרכה זה נדגים כיצד ניתן לתכנן מהירות בצורה מודעת עבור מרחקי שחייה ועצימות שונים. בהדגמה נעשה שימוש בטמפו טריינר לצורך בחירת קצב התנועות. הטמפו טריינר הוא מכשיר עזר המשמש כמעין מטרונום לשחיין. ניתן להצמידו למשקפת השחייה ולבחור בדיוק של עשירית השנייה את קצב השחייה הרצוי. נוסחת המהירות במים מורכבת משני רכיבים, Stroke Length או SL, המרחק שהגוף מתקדם בכל תנועה, כפול Stroke Rate, SR, קצב התנועות או קצב החלפת הידיים, בדיוק כמו בריצה, אורך הצעד כפול קצב הצעדים. בבואנו לתכנן מהירות לבריכה נתונה, נשתמש במספר התנועות לבריכה או Strokes per Length, SPL, המייצג מרחק לתנועת יד אחת, וכן הקצב שקבענו באמצעות הטמפו טריינר. לזמן זה יש להוסיף את זמן הפוש-אוף, משך הזמן מהקיר ועד לתנועה הראשונה. מיד תבחינו שקיימות לא מעט אופציות כדי לשחות בריכה של 25 מטרים ב-21 שניות. ניתן לבחור בשילובים שונים של SR ו-SPL, אשר יניבו את הזמן הנבחר. כדי שתהיה בידיכם האופציה לבחור בשילוב בין סטרוק לנט גבוה לסטרוק רייט נמוך, אנו ממליצים על תרגול של מספר תנועות נמוך ובעיקר עבודה על מינימום תנועות לבריכה. ניתן למצוא באתר של Total Immersion ישראל סרטוני הדרכה נוספים בנושאים מקבילים.